אוקיי, okay. 12 לשלישי, 12.3.2021, חברים, אנחנו בעוד סרטון, מה שאנחנו עושים כרגע. שימו לב, התיק שלנו נכנס לשיא חדש. שיא חדש, לא צריך להזדהות יותר מדי, אבל אנחנו בשיא חדש. Uh, אתמול סיימנו עם עלייה של 2.27% ו-3,800 ש"ח, uh, בהובלתה של הספקולציה הסינית. שימו לב למה שקרה פה עם... Uh, LIZI, חברת ליזי הסינית, קפצה אתמול ב-33 אחוזים, שביום לפני זה היא קפצה ב-15 אחוזים, בסך הכול אנחנו ב-61 אחוז רווחה ליזי, מטורף, לא המלצה חברים, אל תעשו את זה, תעשו את זה, תעשו, את זה, תעשו מה שבא לכם. למה מניית ליזי קופצת, יש פה איזו כתבה מזמות ליפול, אני אשים לכם לינק למטה. בגדול, החברה... דיווחה על דוחות כנראה טובים. Äh, עלייה של, עשיתי äh, פה, פה איזה תרגום, äh, מניית äh, חברת האודיו הסינית ליזי זינקה ביום רביעי בשיעור חד של 31% לאחר שהודיעה על תוצאות הכספיות ברבעון הרביעי 2020. המניות נסגרו לאורך היום וסגרו äh, 15% למעלה. Äh. אז למה זה קורה? הכנסות רבעוניות עלו מ... Uh, עלו ב-15% ל-64 מיליון דולר, כאשר מספר הממוצע של משתמשים חודשיים עלה ב-59 ל-58 מיליון. בסך הכל, uh, צמיחה נאה סביבות ה-15% לרבעון. רבעון? כן. Uh, בקיצור, דוחות אחלה לליזי והמנה מזנקת, שימו ל... מדובר על חברה קטנה מאוד ותנודתית עם בטא מאוד מאוד גבוה. בטא זה אומר שברגע שהשוק עולה, לי זה עולה חזק. ברגע שהשוק יורד, לי זה יורדת חזק. שימו לב למה שירדה. בזמן שהשוק ירד בשבועות האחרונים, ירדה חזק מאוד מאזור ה-16 לאזור ה-6 דולר. אנחנו קנינו אותה באזור ה-6.5 דולר. עדכנתי אתכם פה לגבי הקנייה הזאתי. כרגע המניה על 10.5 דולר, אנחנו עם רווח של 61, אבל שימו לב שכבר בפרמרקט היא יורדת מתקנת למטה ב-7%. קחו בחשבון, מניה תנודתית מאוד. זה לגבי לזי. אוקיי, עכשיו נעשה סיכום על התיק שלנו, מה קרה השבוע? איפה אנחנו עומדים? שימו לב, אנחנו שוברים את השיאים. בפעם הראשונה, לאחר... Uh, מ... היה לנו פה ירידה מה-16 לשני. שימו לב לכמה, uh, לכמה זה מהיר, ירידה, צלילה חדה. אם היה לנו יותר חברות uh, צמיחה, היה לנו צלילה אפילו יותר גדולה, אבל אנחנו עם התיק שלנו יחסית מגוונים. Uh, חברות ערך, חברות בארץ, חברות עם. מכפיל סביר, שימו לב שפה באינבסטינג אתם יכולים לראות גם מכפילים. תיכנסו פה לניתוח פונדמנטלי, ופה אתם יכולים לראות מכפילים. שימו לב שהמכפיל הגבוה ביותר שלנו זה של אה, חברת גוגל עם אה, 34 מכפיל רווח זה אומר שהשוק מתמחר את גוגל כפול 34 על הרווח שלו, אוקיי? משקיעים מוכנים לשלם כפול 34 על הרווח של גוגל שזה הרבה יחסית אבל זה עדיין לא במכפילים הזויים כמו של למשל אה, חברת זום למשל, סתם אתן לכם דוגמה אה, זום זאם תיקר ZM, סתם ככה דוגמה זריזה כדי להסביר. תראו כמה התלהבות יש לזום, כמובן שאין לי שום בעיה עם זום, כן? מכפיל הרווח של זום הוא 158, זה אומר שהמשקיעים מוכנים לשלם על הצמיחה העתידית של זום, הם מוכנים אה, לשלם על הרווח כרגע כפול 158, הזוי. אוקיי, נחזור לתיק שלנו. אז מבחינת מכפלים יש לנו כמה חברות פה שאין להם, גם מכפילים כמו ליזי שעדיין אין לה אה, שורת רווח, אה, EOG, אה, YG, דיסני, מג'יק ווונגארד, כן? וונגארד אה, ו-MTF אין להם פה איזה שורת רווח כי זה ETF, אה, Magic יש לה אה, שורת רווח, אבל אה, רק בטיקר שלה באנגלית, אבל זה עניין אחר, אנחנו נחזור לטיק עכשיו. נחזור לתיק אוקיי, אז ליזי אתמול עולה ב-33% פייסבוק עולה גם פייסבוק עולה בעוד 3.3 אחרי שאתמול עלתה באיזה 4% וכבר אוטוטו סוגרת פה את הפער וכבר הופכת להיות להחזקה רווחית פה YG חוזרת לעלות, עלתה ב-6%, Alpha ב-C בעוד 2.9%, בית שמש, בית שמש זה כבר מיום חמישי. אה, כן, זה מיום חמישי. אה, מה עוד? בין הירדות שהיו לנו אתמול בסגירה זה פפסיקו, רלקו וזהו, בסך הכל ימים ירוקים מאוד לתיק שלנו, בואו נסתכל קצת על סטטיסטיקות בצורה מהירה. אז אנחנו שוברים C, שימו לב, שוברים C, היינו ב-16 לשני על 33.6 שימו לב שהרווח הזה משתנה כל הזמן כי יש לנו חלק מהחזקות בדולר, הדולר זז כל הזמן אז קחו את זה בחשבון זה היה כבר על 34 פה, עכשיו זה 33.6 כן, אז הדולר זז ומזיז לנו קצת את כל העניין פה אה, והיום אנחנו כבר ב-33.700 אוקיי, אז שוברים את ה-C אה, לא צריך להזדהות יותר מדי, לא צריך עכשיו לרוץ לקנות מניות, בסך הכל אנחנו עושים עבודה, ממשיכים רגיל, קונים במנות גבוהות את החברות שלנו, חברות עם תמחורים נורמליים, סבירים, עד כמה שאפשר, כן? כמובן, עוד פעם, אפשר לעשות ספקולציות סיניות, או לא משנה, או, או לקנות איזה חברה עם מכפיל מטורף, אבל חמישה אחוזים עד עשרה אחוזים מהתיק. לא, לא יותר מזה, חברים, כדי שלא תיכנסו למצב שאתם... Uh, שהתיק שלכם נופל ב-40-50% ואתם נכנסים ללחץ. Uh, זה לגבי העניינים האלה. אוקיי, okay, אני חושב שזה הסרטון. Uh, יש עוד כמה דברים. עלתה איזו שאלה לגבי uh, דיבידנדים, ודיבידנדים uh, uh, בעיקר במניית איסרמקו, אז בואו שניה נסתכל. ישרמקו נגב 2 שותפות מגובלת, יש להם שם ארוך, לא הייתי קונה מנהימשק הזה ארוך, סתם, שם הזוי, ישרמקו נגב 2, אה... זה לא זה, ישרמקו, חברים סבלנות, סבלנות, אה... זה אני חושב, כן, ישרם כל נגב 2, שותפות מוגבלת. יש להם פה איזה דיבידנט הזוי. כן, 39%. אחוזים כן, אז הדיבידנט הוא הזוי, אבל שימו לב לירידה של המניה, שהיא גם הזויה, מאזור, מאזור ה-400 פה ל-66, אז אני לא יודע, זה... יש לזה יתרון של אה, דיווידנד אדיר וחיסרון שהמניה רק יורדת ויורדת ויורדת אז אני לא חושב שבאמת אפשר לעשות פה תשואה למרות שאני לא יודע מספרים הזויים אז אני אם אני לא יודע משהו אם אני לא מצליח להבין אני אומר לחברה נקסט עכשיו הייתה שאלה האם הדיווידנדים שרשומים פה מחולקים באגורות זו שאלה טובה ומה שאני עושה בשביל לפתור את זה אני הולך ל... אתר מאיה, שימו לב, אני מחפש פה איסרמקו, איסרמקו, נגב, אוקיי, ופה אני מחפש אה, דיווחים, דיווחים, ואני מחפש פה עכשיו את הדיבידנדים שהתקבלו ממניית איסרמקו, דיבידנדים, אם אנחנו לא רואים אז אפשר פשוט לעשות פה חיפוש, נרשום פה בטקסט החופשי דיבידנד וסינון ואנחנו מקבלים את העדכונים האחרונים לגבי הדיבידנדים בוא נשים אותי פה, פה אוקיי, העדכונים האחרונים לגבי הדיבידנדים היו ב 31122020 12, דיבידנד האחרון מחולק ב- שימו לב באגורות 8.6 אז כנראה שהמספר פה כנראה שהמספר פה הוא באגורות, כן? אז היה פה דיבידנד אחרון ב-17, עשרה לראשון 21, כנראה שזה באגורות, אוקיי. ומה שעוד אפשר לראות, אתם יכולים להיכנס לפיננסים, דיבידנדים, ולראות פה את כל הרשימה שהתקבלה. אה, כל הנתונים אחורה פה לישרמקו זה מ-2015 והדיבידנד הזה, אני מאמין שזה באגורות, כן? אוקיי, טוב, אני חושב שדיברתי על הכל, טוב, בואו נעשה סיכום, אה, אה, דיברנו על התיק שלנו שמזנק, ליזי מובילה אותנו לשיא חדש, כמובן לא המלצה, חברים, תעשו את הבדיקות שלכם, תעשו ספקולציות קטנות מאוד, חמישה אחוזים מהתיק, לא ללכת ולקנות כל מיני דברים שרק עולים, כן? עולים, עולים, עולים ובסוף נופלים. כן, חברות צמיחה במחירים מופרזים יהיו חברות צניחה, שימו לב, יהיו חברות צניחה בסופו של יום. דיברנו על, על הדיבידנדים של איסרמקו, דיברנו על ליזי, למה ליזי עולה. היה לה פה איזה דוח טוב, אני אשים לכם את הלינק לכתבה. זהו, בגדול אני חושב שדיברתי על מה שרציתי, יאללה חברים. סופה שניים, ואם אתם אוהבים, כמובן אני ממשיך לעלות פה תוכן כמעט כל שבוע בין שניים לשלושה סרטונים, אפילו יותר. יש לנו את הערוץ החדש, פפר אינוויסט, עופר מימון. up to you, תעגבו. או לא, עניין שלכם. תודה רבה, נתראה.